לפני 13 שנים הגחתי לאוויר העולם, נשמה התחברה לגוף. אבא ואמא בחרו לקרוא לי לוי יצחק, לוי כי יש בו לב וכי יש בו גבורה. בשם לוי תמונה מסורת חשובה, הלוי האריה. הוא סמל של שבט יהודה, כשמו של סבי היקר יהודה בשרי, ויצחק על שם סבי היקר, יצחק בן דן שקיבל את שמו מיצחק אבינו. לב וגבורה. לפני 12 חודשים יצאתי למסע בר מצווה, במהלכו עברתי בתחנות אשר חיברו אותי למסורת המשפחתית המפוארת ממנה הגעתי. כאברהם עוזב את ארצו ומולדתו, עזבו סביי וסבתותיי, את ימן ואת מרוקו כדי להגיע לכאן לארץ הבחירה. גם כשעברו תלאות ובדרך ידעו תמיד שליבם פועם בשביל תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל. במסע למדתי על סיפורי הגבורות של מנהיגי ישראל במהלך הדורות. למדתי מהצלחות, אך גם מהכישלונות. לאורך הדרך צפו אתגרים ושאלות שעזרו לי לברר את ערכיי ומידותיי. זכרתי שגם אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות, ודווקא דרכן התגלתה אמונתו הגדולה והאיתנה. אבל יותר מכל המסע שהתחיל ונמשך עד עכשיו, חיבר אותי אל עצמי. בשמחת תורה התוכניות השתנו. בהתחלה חשבתי שהתחנות נעצרו, אך ככל שעברו הימים גיליתי בעצם שאני חווה עכשיו את התחנה החשובה מכולן, הבגרות. אני מרגיש שאני, אחי היקרים וחבריי משלומית, נדרשנו להתבגר בן רגע, לגלות אחריות ורגישות, גבורה ועוצמה. הבנתי שהמלחמה דורשת ממני לגייס כוחות למשימה, מהדברים הקטנים ועד המעשים הגדולים. להיות מתחשב יותר, אכפתי, בוגר וחבר טוב. אני מרגיש שאני חלק ממשהו גדול שקורה בעם שלנו. תראו איך כולם נרתמים לערבות הדדית, לנתינה ולחסד. הגבורה והלב שנמצאים בכל אחד ואחת מאיתנו מתגלים עתה בכל כוחם. המסע שלי ושל עם ישראל משתלבים. פרשת חיי שרה נפתחת במות שרה אמנו ונסגרת במות אברהם אבינו. אנחנו כואבים לכל מי שהתבלנו במלחמה הקשה הזו, וביניהם את חברינו היקרים משלומית, אביעד, ראובן, בכור ואוריה. אבל הפרשה מלמדת אותנו שהחיים הם העיקר. פרשת חיי שרה מביאה נחמה גדולה. יש תקווה ויש ישועה גדולה. עם ישראל חי. המסע שלי רק מתחיל. אני מאחל לי ולכל חבריי ללכת בו עם לב ועם גבורה, לשאוב כוחות מהאבות ומהדמויות שהיו ושאינם ומאלו שעוד נפגוש בדרך, לגדול לתורה ומעשים טובים, שנזכה ללמוד מגבורת שכנינו ולאמץ ממעשים קטנים וגדולים לחיים שלנו ממש. ואסיים בבקשת הבטחה. יהי רצון שתקיים בנו הבטחתו של אברהם אבינו, לשבת בארצנו הקדושה בביטחון ולהמשיך לראות בה את עמנו גדל ככוכבי השמיים לרוב. יאמור נדי לצרותינו ויציל את אחינו כל בני ישראל מהשבי, שמור על חיילינו והראה לנו ישועה ברחמים. תן לנו לב וגבורה, הינם כלביא יקום וכארי יתנשא.